אנחנו בצד של להחזיר את כולם הביתה. את כולם! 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 בואו נחתום, זה נמצא שם ליד תחנת אוטובוס. סונטאיה וקרסרי עכשיו! סורסה קלמנאו עכשיו! סטיאן סוואנקום עכשיו! סשה אלכסנדר טרופנוב עכשיו! עדן ירושלמי עכשיו! עודד ליפשיץ עכשיו! אלס דניאל עכשיו! עמר ונקרט עכשיו! עמר נאוטרה עכשיו! עמר שמטוב עמרי מירן עכשיו! עופר קלדרון עכשיו! את כולם! את כולם! את כולם! מה? אתה עוצר משפחת חטופים? אל תעשי לי ליד! אל תעשי לי ליד! מה זה? אל תעשי לי ליד! הוא על המדרכה! אתה לך בציבורי ועל המדרכה ואתה ממעלה אתה עוצר? אתה עוצר? אני עומדת על המדרכה. אני עומדת על המדרכה. אתה מפריע לעבוד. אתה מפריע לי. אתה בואי איתי בבקשה, מפריע לעבוד. מותר לי לעמוד כאן, אני עומדת על המדרכה. ביקשת שאני אהיה על המדרכה. מדובר כאן במשפחת חטוף ניר מוזס את אריאל ביברס את אריאל קוניו את אריאל זלמנוביץ' את בנרת סהטן בר קופרשטיין עכשיו גדי חגיר עכשיו עכשיו תחזירו את כולם הביתה עכשיו נחשבתם חיים רוצים אותם חיים
בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! די להשבחה! די למות חיילים גיבורים! די להשבחה! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! בחירות עכשיו! צפצוף! יוסקי, יוסי, למה הוא לא מצפצף? צפצוף, צפצוף! בלי זה זה לא קורה, לא עוזר! לאט, לאט! עכשיו!